טוב, אני בעצם מתחילה את התהליך של להכין לחם מחמצת. המחמצת פה כבר מוכנה, אכלתי אותה בבוקר, עכשיו היא מוכנה לשימוש, אחרי שהיא הכפילה את עצמה, ואני מעבירה אותה על המים. אחרי שהעברתי אותה למים אני מערבבת עד שאני מקבלת מרקם אחיד. אחרי שאני מקבלת מרקם אחיד אני מוסיפה את הקמחים. אני משתמשת בקמח שהוא 80% חיטה. זה הקמח שאני הכי אוהבת את התוצאות שלו. גם קמח לבן אפשר, אבל קמח לבן פחות בריא, אז אני מעדיפה להשתמש עם קמח 80% חיטה מלאה. אני מוסיפה את הקמחים. ומתחילה ללוש עד שכל המים נכנסים בתוך הקמח, ואני מקבלת בצק דביק יחסית, אבל זה בסדר וככה זה צריך להיות. זה הבצק, הוא דביק, ממש דביק, ונתת לו מנוחה של שעה. עוד שעה אני אפגוש אותו שוב ונתחיל קיפולים. טוב, עכשיו אחרי שעה אני שמה את המלח בבצק. אני מרטיבה את הידיים שלי קצת מים, ומתחילה ללוש. אני לשה עד שהמלח ייכנס טוב בבצק, ואחרי שאני אסיים ללוש אני אעשה קיפול ראשון לבצק. בשלב הזה אני גם בקיפולים תמיד מקפידה שהידיים שלי יהיו רטובות. זה יותר קל לעבוד עם הבצק כשהידיים רטובות. טוב, אחרי שלשתי את הבצק והמלח כבר בפנים, אני עושה לו קיפול ראשון. את הקיפול הראשון אני אוהבת לעשות ככה, אני הופכת את הבצק, והקיפול השני הוא יהיה קצת שונה. אתם גם תראו איך הבצק לאט לאט מקבל צורה, ואיך הוא הופך להיות בצק חלק ויפה יפה יפה. טוב, לפני שאני ממשיכה את הקיפולים, אני רוצה לעשות הפרשת חלה, כי יש פה מעל 2 קילו בצק, אז אני חייבת לעשות הפרשת חלה. לשם ייחוד קודשה בעריך ושכינתה בתחילו ורוחים ותחילו לחדה שם י' וה' וו' וה' בעובדי שם כל ישראל. הרי ניבא להפריש חלה תרומה כמו שתקנו לנו חכמינו זיכרונם לברכה. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננו. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה תרומה. הרי זו חלה. אז כמו שאמרתי, הידיים שלי רטובות, ואנחנו בקיפול השני. אתם רואים איך לאט לאט הבצק מקבל צורה? אני מקפלת אותו מכל כיוון. סך הכל 4 פעמים, מרטיבה עוד הפעם את הידיים, סדרת אותו קצת. תראו איך לאט לאט הוא נהיה יותר חלק, וגם תראו את הבועות פה. כל זה האווריריות שהוא נכנסת לתוך הלחם, והלחם יהיה מאוד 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 אוורירי. טוב, כמו שאתם רואים, הבצק הרבה יותר חלק ויפה. הידיים שלי כמובן רטובות. ואני עכשיו עושה קיפול שלישי.
הקיפולים גורמים לבצק להיות יותר חזק ויותר יציב. קיפול הבא, קיפול רביעי, ואז אנחנו מכינים כבר את הצורות של הלחמים. טוב, אנחנו עכשיו בקיפול רביעי ואחרון. אחרי הקיפול הזה אנחנו נעבור לעיצוב של הלחם. רואים איך הבצק מפעם לפעם גם תופח וגודל. עכשיו עוד חצי שעה אני אחלק את הבצק ללחמים. טוב, עכשיו אנחנו הגענו לשלב האחרון של להכין את הלחם. אני מכינה מהלחם הזה, מהבצק הזה, 3 לחמים גדולים. אני מחלקת אותו ל3 חלקים. כל חלק אני מטפלת בו בנפרד. שימחתי את המשטח שלי. אני פותחת אותו קצת. ואז מתחילה את העיצוב של הלחם. כשאני מסיימת, אני מקמחת את הלחם טיפה, ואני מעבירה אותו לסלסלת הצחה ל-12 שעות לפחות. אנחנו ניפגש בבוקר. זהו, ניפגש. טוב, זה הלחם שלנו שהיה כל הלילה במקרר. אנחנו תכף נכניס אותו לתנור. זה מים. מפזרת עליו הרבה סומסום כי אני ככה אוהבת. זה הבועות שיש בתוך הלחם והאווריריות שלו. אנחנו
מכניסה את זה לתוך סיר שחומה מראש, שעה היה בתנור. מוסיפה קרחונים שיהיה לי לחוץ בתוך הלחם. ומכניסה לתנור. ניפגש עוד מעט.